קוראים נפלא, א', מעט ריקי זקן. לאלף עם קמץ קוראים א', לאלף עם פתח קוראים א'. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם צרה קוראים א', לאלף עם סגול קוראים א'. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם חולם מלא קוראים א', לאלף עם חולם חסר קוראים א'. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם שורוק קוראים א', לאלף עם קובוץ קוראים א'. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר א'. לאלף עם חיריק קוראים אי. אלף קוראים בכל הצלילים, לקרוא אלף כולם יכולים. לומדים אותיות מאת ריקי זקן. האות א' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות א' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבא' מתחילה. אבא. האות ב' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ב' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבבא מתחילה. בננה. האות ג' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ג' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבג' מתחילה. גמד. האות ד' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ד' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבד' מתחילה. דג. האות ה' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ה' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבא' מתחילה. הר. האות ו' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ו' לגלות? טוב מאוד, כעת
אפשר לקרוא מילה שבבה מתחילה. וב. האות זין הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות זין לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבזה מתחילה. זחל. האות חטא הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות חטא לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבך מתחילה. חסה. האות ת הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ת לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבתא מתחילה. טווס. האות יוד הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות יוד לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שביה מתחילה. יד. האות כף הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות כף לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבקה מתחילה. קר. האות למד הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות למד לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבלה מתחילה. לבן. האות מם הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות מם לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבמה מתחילה. מחת. האות נון הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות נון לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבינה מתחילה. נחש. האות סמך הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות סמך לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבסה מתחילה. סל. האות עין הלכה לאיבוד
בנותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות עין לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבאה מתחילה. ענן. האות פה הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות פה לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבפה מתחילה. פנף. האות צדי הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות צדי לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבצה מתחילה. צו. האות קוף הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות קוף לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבקה מתחילה. קש. האות רש הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות רש לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שברה מתחילה. רשן. האות שין הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות שין לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבשה מתחילה. שפן. האותיו הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האותיו לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבתא מתחילה. תו. שתיים אותיות מצאנו, את כולן, לא יותר, לא פחות. מצאנו מילה בכל אות מתחילה. א', אבא. ב', בננה. ג', גמד. דלד, דג. ה, הר. וו, נשאר. וו. זין, זחל. חת, חסה. תת, תבס. יוד, יד. כף, קר. למד, לבן.
השם. מחט. נון, נחש. סמך, סל. עין, ענן. פה, פנס. צדי, צב. קוף, קש. רש, רשן. שין, שפן. תו, נשאר. תו. 22 אותיות מצאנו, את כולן, לא יותר, לא פחות. תודה רבה. ביי ביי. יחד אנחנו אור גדול. כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזה נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. אפשר בנועם, מאת ריקי זקן. מה יעזור לך ומה ייתן לך הכעס? רק כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. גם אם תצעק לא ישמעו, בכעס לא ניתן לפתור שום כלום. כשכועסים רק לכעס מקשיבים, בתוך כעס לא שומעים כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. אפשר אחרת בנועם, כל בעיה נפתרת. לאהוב למדנו, משחקים כולנו יחד
טוב ביחד, משלושה לא יוצא אף אחד. שני חברים אנחנו, לאהוב למדנו, משחקים יחד, טוב ביחד, כי טובים שניים, מין אחד. חברים טובים כולנו, לאהוב למדנו, אם נשאר חבר אחד, לא נשאיר אותו לבד, כי יחד, טוב ביחד.